תודה שאתם איתנו. אלפי חיילים הפסיקו לשרת בתפקידי לחימה בשל מצוקה נפשית מאז תחילת המלחמה, כך דווח כבר בחודש ינואר בצה"ל, והנתונים האלה רק מאמירים מאז, והם גם מלמדים על עלייה חדה במספר לוחמים שנוטלים את נפשם, ובעניין הזה אנחנו מצרפים אלינו את סגן אלוף במילואים הדוקטור אופיר לוי, מנהל הקליניקה לטיפול ב-PTSD של המרכז הלאומי לטראומה וחוסן של אוניברסיטת תל אביב. תודה שאתה איתנו. תודה שהזמנתם אותי. אני לפחות נחשפתי לשני מקרים של אובדנות בימים האחרונים, ואני מניח שעל כל שניים שאני יודע, שניים שאני לא יודע עליהם, והרבה מאוד אחרים שנמצאים במצב לא טוב ואולי לא מגיעים לקצה. אני מניח שאתה מכיר יותר טוב את הנתונים, גם משום שאתה עוסק בזה וגם משום עברך בצבא. תכניס אותנו רגע עד כמה הבעיה עמוקה בעקבות המלחמה הארוכה הזאת. אני מציע ברשותך לדבר על פוסט-טראומה ואז לקשור את זה אולי לאובדנות. פוסט-טראומה מתפתחת בשלבים, והיא מאופיינת בעצם בארבע קבוצות של סימפטומים. אחד מהקבוצות, למשל קבוצת הסימפטומים שמייצרים דיכאון. עכשיו, למה דיכאון? כי הרבה מאוד פעמים כשאנחנו נחשפים לטראומה, אנחנו נחשפים לזוועות, אנחנו נחשפים למוות, והתגובה הטבעית שנוצרת בעקבות הדבר הזה זה דיכאון. זה נקרא דיכאון תגובתי על רקע חשיפה לאירוע טראומטי. במקרים קיצוניים, כשהפוסט-טראומה לא מטופלת והדיכאון הזה מתפתח, יכולים להתפתח גם מצבים, בסופו של דבר, של ניסיון אובדני, וכמובן ניסיון אובדני יכול להוביל גם לניסיון אובדני מוצלח במרכאות כפולות ומכופלות. הדבר הזה כמובן דורש מודעות ומעקב. והמודעות והמעקב הזה, מודעות נדרשת מצד האדם עצמו ומצד סביבתו. עד כמה יש מודעות ומעקב, בוודאי מצד הסביבה, מצד המומחים. השאלה אם היא באמת מתקיים מצד הצבא. אז אני אומר לך שהצבא כבר שנים רבות, עשרות שנים, עוסק בזה בכל מה שקשור למניעה. כלומר, איך הוא עושה את זה? הוא עושה סדנאות לחיילים, למפקדים, שהמטרה שלהם היא בדיוק זה. לעקוב אחרי סימפטומים קיצוניים כשמתפתחים בעקבות אירועים או ללא קשר לאירועים קיצוניים. אנחנו יודעים שצבא כשלעצמו הוא גוף מלחיץ, וזו הסיבה שהצבא עוסק בזה. לוי, תרשה לי לשנייה לקטוע אותך. הצבא עוסק בזה הרבה מאוד שנים, אבל הוא לא ידע היקפים כאלה. זאת אומרת, רק בשבוע שעבר לדעתי משרד הביטחון דיווח על 70,000 פניות, או איזה נתון פנומנלי כזה. אתה יודע, השאלה אם יש בכלל מספיק מטופלים ומספיק קשב, זה גם נמשך המון זמן. שאלה אם המערכת בכלל ערוכה לתת פתרון להיקפים כאלה. אז זה בדיוק הדבר שמחבר אותנו לסיטואציה העכשווית. אנחנו נמצאים בלחימה מתמשכת כבר למעלה מאוטוטו שנה וחצי, נכון? אני זוכר נכון? לגמרי. הלחימה הזו מתנהלת בשלוש חזיתות, והיא כמובן נוחתת על כתפיהם של אנשים שמוצאים את עצמם פעם אחרי פעם באותן סיטואציות מסכנות חיים. כמובן שזה לא מצב רגיל. כלומר, אתה צודק כשאתה שואל האם אנחנו ערוכים למצב החירום הזה. אז אני יכול לומר לך שהיו התערכויות ongoing ונעשות כל הזמן הכנות והערכויות נוספות כדי לתת מענה עד כמה שניתן לתופעה הזו, אבל בסוף זה גם תלוי בחייל עצמו וגם בסביבה שעוטפת אותו מחוץ לצבא. ובהקשרים האלה אני יכול לומר לך שאנשים עם מודעות פונים לעזרה, ואנחנו רואים את זה יותר. הרבה יותר אנשים מעיזים לפנות לעזרה, לקבל עזרה, ובסופו של דבר גם להיעזר. זה יושב גם על העניין של אובדנות וגם על העניין של פוסט-טראומה או השילוב ביניהם. גם הסביבה הרבה יותר מודעת. אני מנהל היום את הקליניקה לטיפול בפוסט-טראומה של אוניברסיטת תל אביב, ששייך למרכז הלאומי לטראומה וחוסן, ואנחנו מקבלים הרבה מאוד פניות, למשל מנשים מאימהות
שאומרות משהו לא טוב קורה, אני חושבת שהוא צריך עזרה או צריך טיפול או יש גם הרבה מאוד נשים, וזה מה שמוביל בסופו של דבר לקבלת העזרה. עכשיו אני חוזר עוד פעם על מה שאמרתי, כי אתה צודק, אני לא רוצה להתחמק מכלום. אנחנו בסיטואציה שלא הכרנו, והיא מאתגרת מאוד מאוד. אז אתה יודע, פתחתי ושאלתי אותך על אובדנות, הלכת לפוסט-טראומה, ל-PTSD, ואני חוזר רגע לעניין האובדנות. אתה מכיר בוודאי טוב מני את הנתונים, יש עלייה משמעותית בנתונים, כי שמענו, אתה יודע, פה ושם, דווקא בהקשר של הנובה, אנשים שהיו ולא הצליחו להמשיך את חייהם. שמענו גם פה ושם על קצינים, חיילים מהצבא, שאלה אם מה שאנחנו רואים זה התמונה כולה, או אולי חלק ממנה, ואתה יודע מה, עוד יותר מזה, כשהייתי כתב צעיר היה תמיד את הדיון הפנימי בצבא, האם לפרסם על אובדנות או לא לפרסם. אתה מכיר הרי את שני הנימוקים, הצד האחד אומר אם תפרסם זה יעודד אחרים, הצד השני אומר אם לא תפרסם אולי דווקא ככה תסתיר ותעודד אחרים. זאת אומרת, איפה אולי היום בעידן שאנחנו יותר בוגרים ומודעים דווקא צריך לדבר על הדברים. אני גם חושב, ואתה גם מכיר את זה בטח לאורך השנים, שהרבה יותר מדברים על הדברים. פחות נוטים להסתיר אותם, פחות נוטים לחשוב שאם הדברים ידעו, ידביקו אחרים. אני חושב שזה בא לידי ביטוי גם בתקשורת, וזה גם בא לידי ביטוי גם בתוך המערכת. אגב, לא רק הצבאית, כן? הדברים האלה מדוברים. כי מבינים שהם חלק כמעט אינטגרלי, כן? התופעות הנפשיות האלה הם חלק כמעט אינטגרלי בכל מה שקשור למצבי לחץ מהסוג שאנחנו ובטח חיילים במילואים ובסדיר מתמודדים איתם. אז אני לא חושב שהיום יש מדיניות של הסתרה. אני חושב שזה הרבה יותר לכיוון של שיח, כדי ליצור מודעות וליצור באמת דרך המלך לקבלת עזרה. בסופו של דבר, כדי לעזור למישהו שיש לו מחשבות אובדניות, אין פתרון חוץ מלהגיע לאיש מקצוע ולהתחיל איתו איזשהו שיח. אני רוצה גם בהקשר הזה להוסיף עוד דבר. בבקשה. רוב האנשים לא מתאבדים בהחלטה של רגע, זה תהליך שמתבשל אצלם מאוד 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 לאט. ובדיוק בגלל זה המודעות היא חשובה. כי אם הדברים מתרחשים לאט ויש סביבה עם עיניים פקוחות שמודעת, אז היא יכולה לאתר את הדברים. אגב, אם מעניין, התפרסם ממש עכשיו, 2025, מאמר מעניין שבדק גם כן את הקשר בין פוסט-טראומה להתאבדויות בצבא האמריקאי, והם מצאו שיש קשר כמובן בין PTSD לבין ניסיונות אובדניים, והניסיונות האובדניים גם הם אומרים, ואני מצטרף לזה, הם בעצם זעקה לעזרה, לפחות כוונה למות. וגם הם אומרים שבסופו של עניין מה שמונע זה האנשים שסובבים את האנשים האלה. דוקטור אופיר לוי, נודה לך על הדברים האלה, חשוב לדבר עליהם, כי אם נצליח להציל אדם אחד או לסייע, אז בוודאי עשינו רבות. תודה על השיחה הזאת. דודי, אתה רוצה משפט בתור... כן, צה"ל עשה כברת דרך מדהימה בשביל לטפל בחיילים עצמם. ביום שיצאנו מכפר עזה כבר חיכו לנו קב"נים, הכנסנו קב"נים לתוך הנונס כדי לטפל בקבוצות וכו', והעיבוד מדהים. הנקודת תורפה בעיניי זה בני המשפחות, גם בנות הזוג של הלוחמים או בני הזוג של הלוחמות, וגם ילדי אותם מילואימניקים שחווים חוויות מאוד קשות, והמחיר שלהם ישולם באיחור, בזה לא מטפלים. טוב, אנחנו רוצים להתקדם. ענף התיירות בצפון היה סגור 1.5 שנה ברובו, כעת בעלי עסקים רוצים לחזור לחיים, מבקשים עזרה מהמדינה ומגלים בהרבה מאוד מקרים שאין כתובת